סיפורו של יעקב, נכדו של אברהם ובנו של יצחק, הוא סיפור של מאבק והתפתחות. בעוד שאברהם ייסד דת חדשה והיה מוכן בשם האמונה להמציא את עצמו מחדש ולהשאיר מאחוריו את העולם הישן, ובעוד שיצחק נולד מאמין ומוכן לתת את חייו במעמד העקידה, יעקב נולד כשהוא מאמין בעיקר בעצמו. וכך הוא מתנהג מהיום הראשון. כבר בלידה הוא מנסה לעקוף את עשיו, אחיו התאום, ולהיות האח הבכור. במקום לעקוף, הוא מצליח רק לעקוב אחריו ולתפוס בעקבו. מזל, אחרת עוד היו קוראים לו יעקב. שנים מאוחר יותר, יעקב משיג במרוץ לבכורה, כשהוא קונה מעשיו את בכורתו תמורת נזיד עדשים. יעקב לא מסתפק בבכורה, וכמה שנים מאוחר יותר, ביוזמתה של רבקה אמו, הוא מתחזה לאחיו ומצליח להוציא מתחת ידיו של יצחק את הברכה. הברכה שעוברת מדור לדור ומביאה הצלחה, כוח, מנהיגות, צאצאים רבים, ואפילו את המינוי לעיתון של שבת. יעקב תכמן לעצמו את הברכה שיועדה לעשיו. ככה עושים לאח. לכל דבר יש גבול, ועכשיו יעקב חוצה אותו, כי עשיו עצבני וכועס ורוצה נקמה. במקום להתמודד עם אחיו, להתעקש או להתנצל, במקום להגיד, סליחה, טעיתי, יעקב לוקח את הרגליים ובורח לבית דודו שבפדן ארם. הוא מקווה ששם ימצא מפלט מאחיו, ואולי גם ימצא אישה ארמית טובה, ויחד יוכלו להקים משפחה. בדרך, יעקב עוצר לנוח, אולי ללא ידיעתו, במקום שהשכינה שורה בו. אפשר להניח שבעוד שכל משפחתו מדברת עם אלוהים בצורה ישירה, התנהגותו של יעקב מעידה שהוא לא כל כך. בכל מקרה, הוא מגיע למקום הזה, מניח את הראש על אחת האבנים והולך לישון. בחלומו מופיע סולם ארוך מן הארץ ועד השמיים, ומלאכים עולים ויורדים בו. ולא זאת בלבד, אלוהים פונה אליו באופן ישיר ואומר לו, יש אלוהים, הוא אני, ואני אדאג לך ולזרעך. יעקב שמע על התגלויות של אלוהים מסבא שלו ומאבא שלו, אבל הוא עצמו אף פעם לא זכה להן, והנה פתאום. מרגע זה, יעקב מנסה להפגין הגינות בכל דבר ועניין. זה קצת קשה לאדם שעד היום מתנהג בדיוק הפוך, וזה קשה כשהסביבה שלך לא ממש עוזרת. למשל, לבן הארמי, אח של אמא ורמאי אמיתי, מטפס על יעקב ומנצל כל חולשה שלו לטובתו. כשיעקב מתאהב בביתו הקטנה רחל, לבן מעביד אותו בפרח 7 שנים כדי שיוכל להינשא לה, אבל בבוקר לא רחל, אלא לאה, האחות הבכורה. יש מי שיגיד, רצה בכורה, קיבל בכורה. יעקב מתנגד לטבע שלו, ובמקום לתחמן את לבן בחזרה כפי שהיה מגיב פעם, מפנה את הלחי השנייה. אולי זו האהבה, אולי זה הרצון להשתנות, אבל התוצאה היא שיעקב עובד 7 שנים נוספות עבור אהובתו רחל, והפעם גם מקבל אותה. יעקב התחיל את חייו בעקב שמאל, או אולי ימין, תלוי איך מבינים את סיפור חייו. עוד קשה להכריע ולסכם כי סיפורו של יעקב טרם נגמר. אבל בילקוט חייו כבר יש בריחה, התגלות, סולמות, חבלים, אהבות ושקרים, וזוהי רק ההתחלה.